אוקיי, אז זו עתירת, כאילו זה הכניסה. It's pretty amazing! זנות, כן, כן. אוקיי. פה יש פה איש. עכשיו מאוד קר, עכשיו משהו כמו מעלה אחת פה. אז כאילו, אתה יודע. מעלה אחת מהצד התחתון של האבן. כן. מינוס 1 מעלות. סתכל, סתכל, סתכל. יש פה דורדוסים. דורדוסים. How beautiful is this? Look. Look. Look, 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 look. תקל. צלמי לו שמה. ואחורה מאיפה שבאנו. באנו אל מפה. תעברי מהר על המצלמה, זה נראה מטושטש. תעברי לאט. אל תעברי מהר. יש פה גרנד קניון. בואי, אנחנו נצלם לו עכשיו, יש לנו 3 ימים, אנחנו נצלם לו את זה. פריז! תפסיקי, נצלם לו את פריז. ביי.